רן זהבי ברח מהחום והלחות הלא אנושיים בימים אלה בעיר גואנג'ו, לכמה ימים בחום של תל אביב ואילת. הבוקר הוא שיחק קצת במרכז פרס לשלום עם ילדים יהודים וערבים. אני לא יודע אם אתה יודע, אבל אני הבן אדם האחרון ששמעון פרס, זיכרונו לברכה, העניק לו שגריר של כבוד בספורט. ככה שאני מרגיש מחויבות מאוד מאוד גדולה לשמר את הקשר עם המרכז. ההצלחה של ערן זהבי העונה בסין חורגת בהרבה מגבולות הקבוצה הקטנה שלו, גואנג'ו RNF. זהבי. בליגה שמשופעת בכוכבים גדולים שנחתו במזרח הרחוק. זהו מספר 7 מישראל שכובש בקצב מסחרר. 24 שערים ב-23 משחקים. בטלוויזיה הסינית מבטאים בקושי את שמו שוב ושוב. הוא מככב על השערים בעיתונים ויצרו לו אפילו קומיקס, שבו זהבי הולבש בבגדים של דמויות סיניות קלאסיות ובמדי הקבוצה שלו. כל ההתלהבות היא לקראת האפשרות שזהבי עומד לשבור את שיא השערים לעונה בתולדות הליגה הסינית. אז נשארו 7 משחקים? 7 משחקים, 4 שערים להשוות את השיא, אבל זה לא מעניין, 5 שערים. יהיה לך את זה? מקווה שיהיה יותר. יותר מזה, האמת שגם... צריך להעלות את ה... אתה יודע, לשים את ה... שאף אחד לא יוכל להתקרב. הנה תגובת הנגד, ערן זהבי, עם הראשון שלו במשחק. אני צריך לעשות עוד בונוס כזה. ואפרופו בונוסים, גם הם צריכים לתת לך בונוס על הישג כזה, אני מניח. הבונוסים בסדר, אל תדאג, הכל טוב. בונוסים ייכנסו בסוף השנה, תן לשבור את השיא. בוא נגיד שאם אתה אומר לי שבסוף השנה נשבור את השיא ואני לא אקבל איזה בונוס כלשהו, הייתי קונה את זה בכיף. אבל זה נכנס בחוזה או לא? זה נכנס בחוזה. וכל גול עדיין גם כן, כשאתה מסתכל ליציע לרוי, אתה אומר לו... מה, שלחו אותך מס הכנסה עכשיו? אני לא מבין. מה, לא? חובה. אתה יודע, אתה חוזה יותר טוב ממני כבר, אז מה? עשיתי פה דברים גדולים בארץ והכל באמת היה... אבל לראות שאנשים מגיעים עד גואנג'ו, כזה מרחק, וזה לא רק בגואנג'ו. כל עיר שאני הולך בסין, תמיד, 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 יש איזה מי שמכה לי עם דגל ישראל, אני לא ראיתי דבר כזה. צ'הווי, צ'הווי, ני, הו, מה? מה שהכי באמת יפה לראות זה גם סינים באים עם דגלי ישראל. לפני המשחק אני עושה שמה ישראל, ראיתי, סיני עושה שמה ישראל. כאילו לפני, הוא לא יודע מה, הוא לא יודע מה זה בכלל. לא צ'הו, הוא שיר זהבי. בסיום העונה קבוצתו של זהבי עשויה לקבל הצעה שמנה על הכדורגלן הטוב ביותר שלה. עד אז יש לו עוד כמה יעדים ושערים חשובים לכבוש.